שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי נאה אויביך הם היום, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוף, והתייעצו על צפונך. אמרו לכו ונכחידם, מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד, כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. העולה אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור, גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרה חייבין, ונחל קישון. נשמדו ועין דור, היו דומנו לאדמה, שיתמו נדיבמו, כעורב וכזאב, וכזבח וכצל מונע, כל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו, את נאות אלוהים, אלוהי, שיתמו חגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער, וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך, ובסופתיך תבלם, מלא פניך.